שלום. אני רואה שמתחילים להיכנס. יופי. טוב, אני מודה שאני ממש טכנופוב, ואני לא מבין בזה כלום, ואני מקווה שאני אעשה דברים שהם נכונים פה. יופי, אני רואה שנכנסים. שלום נועם, מה שלומך? טוב, מה איתכם? תרשמו לי פה קצת. איך אתם בתקופה הזאת שעוברת עלינו? נועם, את רוצה להצטרף? את רושמת לי איזה... איך אני עושה? רגע. תספרו לי מה איתכם. מה אתם זה? מה אתם כאילו חווים? מה אתם מרגישים? אולי נתחיל לצרף אנשים? בוא נעשה כזה ככה. רציתי לצרף, בוא נראה אם זה יעבוד. שלום. אלנס, מה קורה? בסדר, מה קורה? סבבה. מה שלומך? איך את מרגישה? אני אחה. אני גר במקום בלי הרבה אזעקות, אבל אני רגועה. וואלה, איפה? ליד רעננה. כן, גם אני, האמת, אין לנו יותר מדי פה, אבל יש, ושיש מפחיד קצת, כן. בסדר, אז רגועים. איך את מתמודדת עם התקופה והכל? חיה, כאילו, אין לי מה... כן, לא. אנחנו מנסים כאילו... להמשיך כזה. כן. מה שאת רוצה להגיד, לשאול? שאתה חתיך ברמות. תודה. תשאיר. אני אשאיר עוד מעט, נראה לי. כאילו, תתנו לי כזה בקשות, מה שבא לכם, אני אשאיר כאילו באהבה. מושלם. טוב, אני אעשה עכשיו. את רוצה להגיד לי, עושים את זה, איך אנחנו נביא מישהו אחר, נגיד? אני כאילו בא לפה. אוקיי, בוא נבקש מעוד אנשים. מי שרוצה להצטרף ללייב, אז באהבה, תשלחו לי כזה ריקווסט בזה פה.
אני לא מצליח, אני באמת לא יודע מה, איך זה עובד. Unable to join. טוב, אני שולח מלא איזה, מי שרוצה. אימא לה, אני בשוק. מה קורה? אימא לה, בחיים לא הייתי משורשם אליי. מה איך את? מה שלומך? אני בסדר. אתה ממש רואה פה ועיניים. וואה, אני ממש מתרגשת. איזה כיף. מה, מאיפה את? אני מבית שמש. מבית שמש? ואיך את חובה ככה? את המצב? אני בסדר, אני קצת מפחדת, אבל מתגברים, במה לעשות? נכון. אתם בבית ספר? איך אתם... עצרתם קצת בבית ספר? כן, אני כאילו, אני לא הולכת לבית ספר בגלל שאני קצת מפחדת. ויש לך כאילו, את... מנסה להתמודד מדי פעם עם הפחד, או שזה לא... כן, אני מנסה להתמודד, אבל כאילו, אני לפעמים עושה דברים שאני לפעמים שוכחת מזה. אני לפעמים מציירת, משחקת והכל. פשוט אני מעבירה את הזמן. מהמם. אפשר תמונה? תעשי את הצילום מסך, איך יש התמונה? כן. כן. יאללה, אני מנסה, נמשיך. הנה, עשיתי. תקשיב, אתה חתיך רמוד ואני מתה על אונה של זיגי. תודה רבה. היא יצאה? כן, נראה לי. נמשיך לשאלה לשלוח עוד. יהיה. עוד עונה לזיגי? אתה תהיה בה כאילו? אני לא יודע, האמת היא. אין לי מושג אם תהיה עוד עונה. לפי מה שאני יודע, זה כרגע עונה האחרונה. אז תפיצו אהבה ונראה. טוב, ממש תודה. אני ממש התרגשתי שהחלטת אותי. אני פשוט בשביל. תודה שהיית. ביי. ביי. בואו נראה מה אתם שואלים. שואלים אותי אלעד, אח של יונתן מרגי. כן, אני אח של יונתן מרגי. האהוב והיפיוף. והכפרה עליו. הם רוצים שאני אצרף. אוקיי, בואו אני אצרף, אני אנסה לצרף עוד. Unable to join. הנה היא ביקשה. בוא נראה אם היא תצטרף. היי! מה נשמע? בסדר, מה שלומך? תראה, אנחנו בממד. אתם בממד? למה? יש לי פה עוד חבר שם בלבוא. אין הזקה, אבל אנחנו... לא, אין לנו פליות. מה זה, החדר? כן. יפה? וואי, זה... זה... תכף, זה מתמיין. מה נשמע? מה שלומכם? אנחנו בסדר. כן, מה? איך המרגש? אנחנו כל היום מחכות שיצרפו אותנו, זה עדיין לתמוך. התכנסנו במיוחד לזה. אז... מה ניתן שלום? שלום.
מה אתם עושות בזמן עכשיו? יש לכם זמן פנוי עכשיו? יש לנו כזה זומים ואנחנו מכינות דברים. איפה אתם? איפה אתם? אנחנו ליד אשדוד. ליד אשדוד. יש לכם אזעקות מדי פעם. כן. יפה. ואיך אתם מפחדות קצת? מדי פעם, כן. אבל בטוח שיש מפחה והכות. מה? זה גם יפה שאתם ביחד. כאילו, בכללי. כן, כן, נכון. היא קוראת לחברה השלישית. רגע, היא פה. הנה. זהו, היא בלשת. אנחנו ממש אוהבות שלך אליי. תודה רבה. תודה רבה. ממש תודה. כן. ביי ביי. ביי ביי. ביי. חוזרים. טוב, יש לי פה, רגע. בוא נראה אם יש לה אומץ. הגיבורים. טוב, תשלחו לי עוד אנשים. אם אתם רוצים. או אם יש לכם בקשות עכשיו לשירים, מה שאתם רוצים, כאילו, באהבה, אני יכול לשיר. מאוד אנשים שיצרפו. אומייגאד! מה קורה? מה קורה? בסדר. בסדר. האמת שפגשתי אותך כבר, אחרי ההופעה של יונתן. באיזה הופעה? בשביל לספטמבר, אם אני לא טועה. הייתי עם זר כזה ענק של חמניות. בשביל לספטמבר. בטח. וואי, האמת שאתה ממש מדהים ואתה משחיק מהמם. תודה. במה החלטה, אהבת את זה? ממש. האמת שאני רואה עם אמא שלי את כל זיגי ואת כל זה, ואנחנו ממש אוהבות. אוי, אוי. ואיך את בתקופה? בסדר, מעבירים את הזמן עם המשפחה. חשוב. רואים זיגי. בסדר. כן, ואתם כאילו חשש בזה? האמת שמפחיד, יותר מפחיד החבלים, כאילו, מאשר האזעקות. אבל שומרים על אופטימיות. כן, האמת שאני גם חושש פה לא מעט. יש לי המון חברים גם מאוד קרובים אליי שנמצאים ונלחמים בשביל המדינה היפה שלנו. אז דואג מאוד להם, דואג מאוד לכל המשפחות שבכללי, שבעוטף ושעכשיו כל הזמן נכנסים למקלטים. אבל אנחנו עוברים את זה, ואנחנו נעבור את זה ואנחנו ננצח כמו שצריך. אמן. שיחזרו לשלום. נכון. טוב. ממש תודה שהעלית אותי. עשית לי את כל השבוע. איזה כיף לשמוע. תודה. ביי ביי. טוב, רוצים שאני אשיר? אני לא יודע מה, כאילו לא תכננתי איזה משהו, אז אם אתם כזה רוצים להגיד לי מה בא לכם. רוצים שאני אשיר זה, את השיר של זיגי, את היורים מילים. אני חושב שאני זוכר אותו, מי שלמדתי אותו בסדרה.
בוא נעשה אותו, יש לי גם פה. מקום להסתתר, כולם ככה, אני אחר. על הפנים שמה שיחה, כולם דומים בחשיכה, עד הבוקר, עד מחר. פחד, פחד ילד. ואז אני אשאיר לכם יורי מילים כל כך מהר והמקום להסתתר כולם ככה אני אחר על הפחים שמה שיחה כולם דומים בחשיכה עד הבוקר עד מחר טוב, אני מודה שאני רואה פה את מיקה כל הזמן, ואני חושב שאם יש לה אומץ, אז היא תצטרף ללייב. אבל לא יודע אם יש לה אומץ. אז בוא נראה. דקליינד. פחדנית. תגיד לי אם אתם רוצים שאני אשאיר עוד דברים וזה. בינתיים אני אצטרף פה עוד אנשים. מה קורה? בסדר. מה שלומך? ברוך השם, את האמת שברוך השם, אני לא חשבתי שתצרף. מה יפה יש לך מאחורה? כן, יש לי שתיים. גאוני. מה שלומך? ברוך השם, הכל טוב, איך אתה? אני סבבה לגמרי, האמת. אתה יודע שיש לי תמונה איתך? מאיפה? זה היה בהופעה של יונתן ביוני. ביוני? כן. בברבי? כן, בברבי. מה, איך? ברוך השם, די מפחיד המצב. אבל בסדר, זה יעבור בעזרת השם. לא, ברור. זה יעבור לגמרי, נראה זה ככה. כן. את מתמודדת נגיד עם הפחדים או נגיד חששות ל... אני שומעת שירים של יונתן, את האמת. שירים שאני מעולה. את בלייב? אלה, אני רוצה להגיד שלו גם. היי. איך אתה דומה לו, יואו, אימא לי ככה. זה קורה ש... תראה מה עשתה, תראה מה עשתה בחדר שלה. כן, הוא רג. זה קאט. כבר שכחתי מה אמרתי. מה, איך את מתמודדת, נגיד עם הפחדים או זה, אמרת, שומעת שירים של יונתן ו... כן, ובעזרת השם, כאילו, יהיה טוב, אני רואה טלוויזיה, אני לא מרבה לראות חדשות, כי זה יעשה רע, סתם עושה מחשבות. כן, נכון. גם את האמת שאני רואה זיגי. ואני ממש אוהבת איך שאתה משחק שם, ושר. וואי, תודה. בא לי ממש להוציא שירים, מתישהו. כן, ועכשיו כאילו אין בית ספר, ו... יש לכם זומים? איך זה עובד? כן, יש זומים. ואתם... אני זוכר שהיה לי קשה עם הזומים, איך את מתמודדת עם זה, האמת? את האמת שאני גם לא כל כך מצליחה להקשיב בזומים, אבל... כאילו, מנסים כמה שאפשר. כן, לגמרי. בסדר, אנחנו נעבור את זה. כן.
כן, בכל זאת אני כאילו ביהודה לב, איזה שנה קשה. טוב. אז אני ממש כאילו מאחל זמנים טובים יותר, ושתמשיכי לשחקים של יונתן עם ה... כן. יאללה, ביי. ביי, תודה רבה שצירפת. בכיף, בכיף. איך אני יוצאת? זו שאלה מעולה שאני צריך לדעת גם. יש פה איקס, אולי זה, אני לא יודעת. אני אנסה. בכל זאת, תודה רבה, אלעד. תודה ממש. מיקה, אני שוב תצטרפי. למה את לא מצטרפת? אני? בוא נראה אם יש... זה... עוד בקשות. מה קורה? בסדר! יש! אתה לא מבין מה שהתחלת? אני רואה רק תקרה. בסדר. מה שלומכן? אני רואה פה עוד מישהי. כן, אחותי הקטנה וזהו. זהו. לא. מאיפה אתם? מבת ים. מבת ים? יש לכם... אזעקות בבת ים? זה רחוק טיפה, לא? מה? יש אזעקות בבת ים, זה לא טיפה רחוק, זה איך אתם בזה? קצת, לא הרבה. קצת, לא הרבה. ואיך אתם בתקופה עכשיו? עם משפחה והכל? עכשיו בסדר. עכשיו בסדר. עכשיו בסדר. יור. יואו. יואו, מאז שהתחלת את הלייב אני רואה. איזה כיף. יש לכם איזה שאלות? בא לכם לשאול משהו? רוצה לשאול אותו משהו? מתי יוצא זיגי? אחותי שואלת. מתי יוצא עוד פרקים? כן. מה האמת? אנחנו באי ודאות קצת, אנחנו לא באמת יודעים. יש דברים חשובים טיפה יותר נראה לי במדינה עכשיו. אז קודם כל נסיים את הסאגה הזאת, נעבור את זה כמו שצריך, ואז אני חושב שיצאו פרקים, אבל אני לא יודע. בסדר? זה סבבה? אני עדיין בשוק. יואו, זו הפעם הראשונה שלי, אתה לא מבין, אני כל הזמן שמעלים, אני ישר נכנסת ואף אחד לא מצרף. אז אני שמח שאני צירפתי אותך. טוב, היה לי ממש ממש כיף, ואני שמח שאתם... אפשר לעשות תמונה? בטח, ברור. תודה. שליח, טוב. כיף. ביי. אני רואה המון זיגי. כן. מה? אנחנו רואות מלא זיגי בטלוויזיה. כל פרק פעמיים אפילו, 13. כל הטלוויזיה שלנו בזיגי ובהצצה וזה... מאמן. טוב, תודה רבה. היי, לאד, מה קורה? מה שלך?
מה קורה, מיקה? די, זו בדיחה גרועה, אני מתנצלת, זה לא היה יפה, סליחה. מה שלומך? בסדר, מה איתך? מה התגעגעת אליי? מה? כן, מהיום בבוקר. קטע, זה קטע. תסרף אותי, אלי, ביקשה גם לעלות. זה... לא יודע. היא לא הסתרפה שצריך אותה. אם אתם לא יודעים, מיקה ואני בצבא ביחד. אם אתם לא יודעים, מיקה משתחררת ביום חמישי. זה גם. זה גם. ממש פה יש את מתנת השחרור. ממש. זה עצוב מאוד שהיא משתחררת. מה? אני יודעת שלך זה קשה במיוחד, אבל בסדר, אני מקווה שצריך להמשיך. מי שלא יודע, אני ואת ביחד בצבא. מה? די, תצרף אותי אל. איפה היא? אני לא מוצא אותה. נו, אל תשקר. אני אשבע לך. אני יודעת מתי אתה משקר. אני מחפש אותה. יש פה מלא שאלות ששואלים אותך, אתה לא עונה, אתה אח שלי, יש לי רונן מרגי. אני באמת, אני, שוב, אני לא יודע, מה שלומי? אני אשאל אותך את כל השאלות ששואלים אותך, רגע. שאלי אותי, בכיף. שנייה. יש פה אנשים רושמים לך שירים שהם רוצים שאתה שיר, אתה לא עומד בקצב, אני מרגישה פה. אני, רק עכשיו גיליתי שיש לי אפשרות לחוץ על זה של ה-questions, במקום לראות ולגלגל מאחורה, אז... מיקה, את רואה אותו מספיק, אני אכן רואה אותו מספיק. די ויותר אני רואה אותו. די המון. תודה, איזה כיף שאוהבים אותך. שירה, גם אני אוהבת אותך. שירה, גם אני אוהבת אותך. למה את משחררה אותו? זה סוג של מערכת יחסים בינינו. כן. אני באמת לא חולטת בזה, אני באמת באמת לא מצליחה לשלוט בזה אף פעם, אבל עכשיו אני באמת ממש משתדלת. למוסקו יש היום יום הולדת, אז אני רוצה לאחל לו המון המון מזל טוב. כן, רגע, מה קצת? למה אתה לא מצרף את יעל? זה לא יפה. אני לא יודע, אני לא יודע איפה, אני לא יודע איפה. אין לי מושג איפה. הנה, רגע. תצרף את יעל ואז... אני ארד, זה מרגיש לי לא נעים. אני יכול לצרף את שניכם? זה אפשרי? זה משהו שאפשר לעשות פה? כן, אם היית טכנולוגי, היית יודע, הנה, אני שוב לא שולטת בזה, זה מטורף. אז תזוזי ואז אני אצרף את יעל, כי אין לי מושג איך אני אעשה. איך אני יצאת מהלייב? אז אותי אמרה לי שיש איקס. האיקס זה מה? אני פשוטת, זה יוצא לי. תראה לי שכן. אז ביי כולם. רגע, אבל יעל לא תסכים להצטרף נראה לי אם אני לא אהיה פה. אני לא יודע איך אני מצטרף גם את יעל וגם אותך. יעל, תגישי בבקשה. יעל, וואו, תקריא עליי. תגישי בבקשה. הנה, היא לא רוצה שאני אצא. את הגעת בבקשה? אני לא אצא כאן שיעל לא מצטרפת. רגע. זה עבד? זה לא עבד? הנה. כמה זמן אך, כאילו אני יושבת פה, איזה שעה. איזה כיף. לא שומעים אותך. תגידי, את לא בגימלים או משהו כזה? מה? איזה גימלים? אני בבית שלי. גם יעל איתנו. גם יעל איתנו בצבא, אבל יותר חברה שלי מאשר של... היום? מה עשיתם? ממש. מה עשיתם היום? כל מיני דברים, חסויים, אוקיי? אני שחקתי מנהלמים. עם מישהו. אני ממש מרגישה שאתם יכולים לקחת את זה מכאן. טוב. Love you guys. ביי מיקה. אז אני אצא ואני אשאיר את השיר האהוב עליה, כי יש שיר שאני רוצה להקדיש לה. כן, שיר שאת ממש אוהבת. תשאיר לי שיר. כן, שיר שאת ממש אוהבת, השיר הזה. נו. כל פעם שאני אומרת, שרה, את אומרת, וואי, זה שיר שאני חייבת לשמוע. קדימה. את גם עם גיטרה? מעולה. סתם, אבל יש לי ציפור להם, אני לא יכולה לנגן. נו, תנגן את זה עד מחר. תנגן קדימה. איך את זה? באמת זה. רגע. תקשיב, יש פה מלא שאלות. אני חושבת שבור. נכון?
לנגן, סבבה. היי, 12, אז תוסי מפרופי. אז היא חוגגת 12, תברך אותה. אז אני אצלף אותה, ואז אתה... אז נגיד. פשוט מתעלם. אתה יודע לקרוא? אני לא יודע איך להעיף אותך, תלכי. אתה יודע לקרוא? תענה על השאלה הזאת. למדתי בבית ספר. הנה. כן. אני מצליח אותי בת 12, רוצה להצטרף או רוצה ללכת? איך? אני יכולה ללכת. טוב. טוב. ביי. אתה רוצה ללכת או ש... יופי. למה זה לא הצליח להצטרף לי את הזאת? אני מנסה לצרף פה עוד. בואו ננסה לעוד על השאלות פה. תצרף אותי, יש לי הולדת 92. מעולה. תשאיר עד מחר. אה, באמת עצם שאני אשאיר עד מחר? אולי אני אשאיר עד מחר עוד מעט. תשאיר יהיה טוב שיסמין מועלם, איזה שיר יפה. אולי גם זה יקרה. בן כמה אני? אני עוד מעט בן 20. בוא נראה. עוד שאלות. חממה או גליס? אני ראיתי גליס שהייתי קטן. אני לא יודע אם זה נוראי להגיד את זה, אבל זה מה שראיתי. היי גד. היי. שלום. שלום, יש לי יום בת מצווה. באמת? כן. או, מזל טוב. תודה. ואיך את חוגגת, למרות שקשה מאוד לחגוג עכשיו? אני חוגגת אחרי המלחמה, בעזרת השם. אני חוגגת עם חברות, כי באולם זה סתם. באולם זה סתם, חברות זה הרבה יותר כיף, נכון? כן. ואיך את עכשיו, גלי? אני בסדר, אני גרה בחצור הגלילית. איפה זה אני? בצפון, ממש בצפון. ליד ראש פינה, אתה מכיר. ויש לכם קצת איזה דקות? לא, אבל נתקלנו פעם אחת שהייתי בבסיס, והיה פשוט תפס אותנו אז הזקה. כן. זה היה ממש מפחיד. כי בגרון אני לא התרגלתי לזה. לא, לגמרי. זה מאוד מפחיד. כן. ומה את חושבת? אתה לא רוצה לשאול את משהו, עם כמה דברים? יש לי משהו להגיד. ממש אהבתי איך ששרת בזיגי. תודה רבה. ממש תודה. היום נכנסתי ללייב של שירה לוי, גם מזיגי, והיא אמרה שלא יהיה עוד עונה, וממש התבאסתי. כן, אני חושב שזו עונה אחרונה. אז אני... אז תהנו ממה שיש ועוד יהיה, כי עוד ייצאו פרקים. לא אמרתי לך איך קוראים לי. איך קוראים לך? ליאל. ליאל. ליאל יש בבת שבע היום. אז גם תרשמו למה טוב. בהודעות. עכשיו רציתי לך תמונה. בטח. תודה. בכיף. ממש שמחת אותי. תודה רבה. בבקשה, ביי. ביי ביי. ביי, תודה. בוא נחפש עוד. משה, בוא נראה אם אני יכול לעשות פה כמה דברים. יפה.
יש לי אפקטים. בואו נראה זה. או, אני רוצה את הבן אדם הבא לפגוש ככה. ואז ככה אני לא יהיה לבד. איפה... איפה יש לי עוד בן אדם? בואו נראה אם יצטרפו. ושוב, אם יש לכם עוד שירים, שאתם רוצים שאני אסיים עוד מעט את הלייב עם איזה שיר יפה, אז תגידו לי, ואני אעשה את זה. מנסה לצרף פה לבינתיים עוד בן אדם. אני אספר לכם לבינתיים, שבאמת, כמו שאמרתי, זו תקופה לא קלה בכלל. יש מלא אי ודאות והמון המון חששות ופחד, וכל, אני חושב אישית שכל הדברים האלה אפשר להתמודד עם עוד אנשים, בין אם זה עם המשפחה שלכם, עם חברים, כי להיות כמה שיותר ביחד, כמה שיותר להרגיש שאנחנו מטופים באהבה ובחברה. אז לגמרי, אני חושב שהדרך הכי טובה להתמודד, ומדי פעם גם אפילו טיפה לשכוח ולהרגיש שאתה לא חלק מהמציאות שאנחנו נמצאים בה. בואי ננסה לעלות עוד. אני לא רואה, הנה. היי. את לא רואה אותי? אני לא רואה אותי. בכלל בכלל? היי. לא. אוי, איש, למה? אני רואה אותך. זה עניין אינטרנט, איך זה... מה שלומך? איך קוראים לך? אני לא שומע, מה? ליה. ליה? ליה. מאיפה את? מנתניה. מגניב? מנתניה. חובר עלייך התקופה. מה? איך אז רק בגי, היה חוויה מהממת. היה לי ממש כיף. ואפילו. מה זה? אני לא שומע אותך קצת. כמו שאמרתי, אני מנסה להיות כמה שיותר עם חברים ועם משפחה. זה... לחוות ביחד, אני חושב שזה לחווה. מה? מנסה לצר... אני לא שומע, מה? אני לא שומע. קצת בעיות בסאונד. טוב, כיף לדבר איתי.
מה? ביי ביי. טוב, אני חושב שעכשיו נעשה כזה שיר אחרון, ואז נסגור את הלייב, אז תגידו לי מה אתם רוצים, איזה שיר אתם ממש הכי רוצים, ואני אבחר. רואה פה, יהיה טוב, יהיה טוב זה שיר ממש יפה, בוא נשיר יהיה טוב. יש פה גם בקשות לעד מחר? עד מחר אני גם יכול לשיר. מה מעדיפים יותר? עד מחר או יהיה טוב? עד מחר? בוא נעשה עד מחר. לחשוב שאת כל כך יפה צילה טיול רגע אולי עדיף שיהיה את המילים פה עושה פה מילים ונתחיל מההתחלה יאללה אסור לך לחשוב שאת כל כך חייפה צילה טיול לאור שיחה רחוקה מהבית בשביל לחסור נמחק הולכת על חרב הלילות ארוכים מלדעת למה בורחת ואין עוד טוב, נראה לי שזהו. אני מקווה שהיה לכם מלא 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 כיף. אני מקווה שקצת הסחתי את הדעת מהמצב. אז זהו. ותודה לכם, תודה שהקשבתם, תודה שאתם הצטרפתם. ואני מקווה שאדבר איתכם עוד. ביי ביי.